ראיתי בסרטון הקודם שהזכרת את הטריגר ליום יום. על מה מדובר? אוקיי, אז טריגר ליום יום זה נושא בפני עצמו והוא מאוד מאוד משמעותי וחשוב. הנה, אני עכשיו כבר עושה משהו שלקוח מתוך הטריגר ליום יום. אני עושה העברת משקל מצד אחד, מרגל אחת לרגל השנייה, וזה כבר אולי תרגיל הכי בסיסי והכי משמעותי, דרך אגב, בתהליך של זיהוי התמיכה. לעומת לעמוד ככה ולאט לאט להרגיש יותר ויותר קיבוע בגב שלי, והדבר הזה מאוד מאוד מוכר לנו, נאמר, בעבודות במטבח. את נמצאת מול הכיור עם איזה נטייה קלה קדימה ושרי הגב מתחילים להתאפס. לעומת זה, רק הזיהוי של הגורם התומך, שנעשה יותר בקלות כשאני מעביר משקל מרגל לרגל, זה יישום של גישת טריגר לתוך היום יום שלי כדי להקל על עצמי. אני, אחד היישומים הראשונים שממש שינו לי את החיים, זה, כי אני סבלתי מכאבי גב בצעירותי, ולמעשה עד גיל 30, משהו כזה. בגלל כל מיני דברים מבניים שעבדו בגלל זה גם לא כל כך נכון. למדתי עוד שיטה במקביל, את הרולפינג, את האינטגרציה המבנית של איידה רולף, והחיבור של שניהם אפשר לי בפעם הראשונה לעשות טיולים שכללו טיפוס על הרים מבלי להרגיש שהגב שלי נגמר. ואחת הסיבות היא שלמדתי שאיך בזמן שאני הולך, ובעיקר בזמן שאני מטפס, כל הזמן להרגיש את משקל הרגל שאותה אני מניע. זה גרם לגוף שלי, כשאתה מרגיש את המשקל של, למשל עכשיו שאני מרים את הרגל וחש את המשקל שלה, או מרים את היד וחש את המשקל שלה, זה אומר שאני עושה פעולה עם מינימום מאמץ שדרוש כדי לעשות אותה. ברגיל, אני מרים כוס, אני לא מרגיש את המשקל שלה, ואני משתמש בהרבה יותר כוח. זה הכי בולט כשאתה משפשף שיניים, ואתה עושה את זה עם כל כך הרבה כוח, כאילו יכולת לשבור משהו. לעומת להרגיש כמה שוקלת המברשת, או כמה שוקלת הכוס מים, או כמה שוקלת בעצם היד או הרגל בפני עצמה. כי מה זה משנה אם יש לה גם את המשקל הנוסף? וזה בעצם אפשר לי לא רק לטפס הרים, אלא ללכת איך זה נקרא? בקניונים, מבלי שיחב לי הגב. אלה שכואב להם הגב מכירים את זה, שבעיקר לעמוד זה הכי כואב, אבל אפילו ללכת הרבה זמן בקניונים, זה היה לי סיוט. והדבר הזה, ה-Trigger for Daily Life, העברת המשקל, תחושת המשקל של הרגל שלי כשאני הולך, הם לימדו אותי פשוט איך לפעול ברכות, בלי להתאמץ, בלי להכביד על עצמי. אז Trigger for Daily Life, או Trigger ליום יום, לומדים את זה גם בטיפול הפרטי שאתה הולך למטפל, אבל אפשר ללמוד את זה גם בכיתה. כל מטפל שמוסמך לטפל בגישת טריגר, הוא גם עובר באותו זמן עצמו הכשרה להעביר כיתת לימוד של תנועה, בעצם של תנועה שמלמדת שחרור. למשל התנועה הזאת, שזה מלמד את השחרור, זה לא רק של היד והזרוע, זה שחרור שמגיע כמובן עד הצוואר, וכמה שזה נראה כאילו כלום כשאני עושה את זה, כמה זה משמעותי. מי שבאמת לומד לשחרר ככה, הוא באמת לומד לשחרר את כל הקומפלקס של יד, זרוע, שכמה, כתף, צוואר וכו'. ואת זה ניתן ללמוד בכיתות שהמטפלים בגישת טריגר בעצם מוסמכים להעביר כאלה כיתות. קצת מזכיר את טכניקת, את פלדנקרייס, שיש שם כיתות לימוד של תנועה, ויש את הטיפול האחד על אחד, הטיפול הפונקציונלי. זה אומר שפחות מכירים אותו, שם מכירים את הפלדנקרייס רק בגלל הכיתות. אז כל תלמיד שלומד ומוסמך בגישת טריגר, יש לו פה מקצוע נוסף, אם הוא רוצה, הוא לא חייב להשתמש בזה, אבל אם הוא רוצה, שהוא יכול להעביר כיתות של Trigger for Daily Life, Trigger ליום יום, שבאמת אולי זה הדבר הכי חשוב, כי זה להעביר מסר לאנושות כולה, לכל מי שבא ללמוד את זה. זה מסר שהוא יותר ישים מפלדנקרייס. לקחת את הפלדנקרייס לתוך היום יום, ברור שזה אפשר, אבל זה דורש הפנמה מאוד עמוקה. אותו דבר עם טכניקת אלכסנדר, שתיהן שיטות מופלאות ונפלאות. הטריגר לדיילי לייף הוא קליל יותר, ישים יותר בקלות, הוא גם יותר נחמד, הוא
יותר אקטיבי, הוא לא במוד השקט וה... שיש אנשים שלא סובלים את האי-עשייה הזאת, ואנחנו מלמדים את האי-עשייה בתוך העשייה, את השחרור תוך כדי הפעולה. אז זה לומדים בכיתות ל-Trigger for Daily Life.